כן. איזה עבודה מצליחה, אה? יכול להיות זה קרוב משפחה, אה? מה זה שוב? אני רוצה שבוא לעזור, אף אחד לא רוצה לעזור. איזה הקפה? אני לא מדבר שתשמעו פה את השקט. יכול לדבר שלי?
הוריד איזה משהו? לא, בכלל. בים. בסדר נפל בתוך הים, אחד בים, אחד נפל בחיפה למילה. כן, זה נפל לי על... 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 תלגוע על נפל. זהו, נגמר היום השני בגובה 4,000 מטר. אתה רוצה להגיד משהו לאומה? אדון חובש, כן, דבר. יש לך בצבא באמת על הכיפה? כן. ואחריותך להעביר לי את קצת של הדרך הזה בהקדם האפשרי. איך הייתה הלינה והאוכל פה? היה טוב מאוד, במיוחד שכבר היינו בגובה העולם. חכה רגע עוד טיפה. זה כנראה גם היא מלמעלה. נו, אריק, אתה יכול לספר קצת מה קורה? טוב, אני אקטע את זה אחר כך, את הקטע הזה. רגע, רגע, נחזור עליך. שנייה. אתה מצלם את הפה שלי? כן, רגע. אופה.
רגע, אני אתלם את אלה שישנו הם בחוץ, רגע, איפה הם באו, איפה הם? איפה הם? יודעים מהעברית? טוב, להגיד לך את האמת, פשוט בא לעלות עוד שעתי. הלו, וולקאם. אם זה היה מצחיק, מה זה? It's a bit crowded today. יש שני בחורים עוד זה? מה זה? שני בחורות. אני לא רואה. אנחנו מחר עוברים את הפס מ-4 בבוקר. אובר. Thank you. וואי. לא יודעים איך לפעמים. כל אחד יתוקע לנו הכל. נוגח בשולחנות שלהם. תזמין גם לי את היער. גלגל הנה שלו דיו
So. תראה להם, הם ראו פעם את זה בבידאו? אחרי זה. בבא קמין. אני אדבר בבא קמין. בבקשה, רונן ועינת שוב מאחרים כרגיל. עכשיו אחרי צ'יטואן הם טיפה התאוששו ולא יחו, אבל אחרת לא השפיעו להם. החנות הקטנה למסכנה הזאת, זו חנות אחת של ביוטי פרי, וזה מחכים כרגע לטיסה לבנקוק, ותכף נראה מה ליאור הזמין לאכול. ונגמרת לי הבטריה, אני רואה, לא זה הסרט. סמבוסק, סמוסק, סמוסק.